תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים קונה הכל וזוכה חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר ומשיח ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתימתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. מקדישך ונעריצך כנועם שיח צרפי קודש המשלשים לך קדושה, ככתוב על יד נביאיך, וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ, כבודו לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו, ודברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם, אלוהי יחציון לדור ודור, הללויה. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך, סלע כי אל מלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש, אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, חונן ומתך חוכמה בינה ודעת. ברוך אתה אדוני חונן הדעת, השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחלל לנו מלכנו כי פשענו, כי אל טוב וסלחת. ברוך אתה אדוני חנון המרבה לסלוח, ראינה ועוניינו וריבה ריבנו, וגלנו גאולה שלמה מהירה למען שמך, כי אל גואל חזק אתה. ברוך אתה אדוני גואל ישראל, רפאנו אדוני ונרפא, הושיענו וניוושע, כי תהילתנו אתה, ועלי הרוחה המרפא לכל תחלואנו, לכל מכאובנו, רפואה שלמה לכל מכותנו, כי אל מלך רופא נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני רופא חולי עמו ישראל, ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת ואת כל מיני תבואתה לטובה, ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה, ושבענו מטובה, וברך שנתנו כשנים הטובות לברכה, כי אל טוב ומטיב אתה, ומברך השנים. ברוך אתה אדוני מברך השנים, תקע בשופר גדול אל חירותנו, וסנס לקבץ גלויותינו, וקבצנו יחד מהרה מארבע כנפות הארץ לארצנו. ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל, השיבה שופטנו כבראשונה, ויועצינו כבתחילה, והסר ממנו יגון ואנחה, ומלוך עלינו מהרה. אתה אדוני לבדך בחסד וברחמים, בצדקנו בצדק ובמשפט. ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט, ולמלשינים אל תהי תקווה, וכל המינים כרגע יאבדו, וכל אוהבי עמך מהרה יכרתו, והזידים מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותחלם ותשפילם ותכניעם במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע זידים, על הצדיקים ועל החסידים, ועל תקני שארית עמך בית ישראל, ועל פליטת בית צופריהם, ועל גרי הצדק ועלינו יהמו נא רחמך אדוני אלוהינו, ותן שכר טוב לכל אבותיכם בשמך באמת, ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש, כי בך בטחנו ועל חסדך הגדול באמת ובתמים נשעננו. ברוך אתה אדוני משענו מבטח לצדיקים, ולירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכון בתוכה, כאשר דיברת ובנה אותה בקרוב בימינו בניין עולם, וכיסא דוד עבדך מהרה לתוכה תכין. ברוך אתה אדוני בונה ירושלים, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנות תרום בישועתך, כי לישועתך קיווינו כל היום ומצפים לישועה. ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה, אב רחמן שמע קולנו אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים וברצון את תפילתנו, כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה, ולפניך מלכנו ריקם אל תשיבנו, חוננו ועננו שמע תפילתנו, ועננו בורא עולם במידת הרחמים, בוחר בעמו ישראל להודיע גודלו והדרת כבודו, שומע תפילה תן טל ומטר על פני האדמה, ותשביע את העולם כולו מטובעך, ומלא ידינו מברכותיך ומאושר מתנת ידיך, שמור והצל שנה זו מכל דבר רע ומכל מיני משחית ומכל מיני פורענויות, ועשה לתקווה ואחרית שלום, חוס ורחם עלינו ועל כל תבואתנו ופירותינו, וברכנו בגשמי ברכה, ונזכה לחיים בשובע ושלום כשנים הטובות, והסר ממנו דבר וחרב ורעב וחיה רעה ושביעו וביזה ויצר הרע וחולאים רעים וקשים ומוראות רעים וקשים, וגזור עלינו גזרות טובות מלפניך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, וקבל ברחמים ורצון את תפילתנו, כי אתה שומע תפילת כל פה עמך ישראל ברחמים. ברוך אתה אדוני שומע תפילה
רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ולתפילתם והשב את העבודה לדביר ביתך ואישי ישראל לתפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון אותי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ולאהבתנו לעולם ועד צורנו צור חיינו מגן אישנו אתה ולדור ודור נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך ועל נשמותינו הפקודות לך ועל ניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת ערב ובוקר וצהריים הטוב כי לא חלו רחמך והמרחם כי לא תמו חסדיך כי מעולם קיווינו לך ועל הניסים ועל הפורקן ועל הגיבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות ועל המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעת צרתם רבת את ריבם דנת את דינם נקמת את נקמתם מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים וטמאים ביד טהורים ורשעים ביד צדיקים וזדים ביד עוסקי תורתך ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן כהיום הזה ואחר כך באו בניך לדביר ביתך ופינו את היכליך ותיארו את מקדשך והדליקו נרות בחצרות קודשך וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו להודות ולהלל לשמך הגדול ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנשא שמך מלכנו תמיד לעולם ועד וכל החיים יודוך סלע ויהללו ויברכו את שמך הגדול באמת לעולם כי טוב האל ישועתנו ועזרתנו סלע האל הטוב ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נאה להודות שים שלום, טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך ברכנו אבינו כולנו כאחד יחד באור פניך כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום וכל טוב וטוב יהיה בעיניך לברכנו ולברך את כל עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך ברוב עוז ושלום ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום.